אני לא אוהב את הדיון הזה על מדינה אחת או שתי מדינות. ואני ממש משתדל במשך השנים האחרונות להזהיר בפני הוויכוח הזה, כי הוא מוצג כאופציות, אני קורא לזה אופציות של סופרמרקט. מה אני מעדיף, מה אני אוהב, כאילו זה רלוונטי. השאלה, כמו בכל שאלה פוליטית רצינית, היא שאלה של הזמן. אם הפשרה ההיסטורית של יאסר ערפאת ושל העולם, שאמורה הייתה להוביל להקמת מדינה פלסטינית בגדה המערבית וברצועת עזה, איננה עוד על הפרק, זה אומר גם שאנחנו במאבק לא של עשור או מקסימום דור, או חצי דור, אנחנו במאבק של עשרות שנים. זאת אומרת, אם אי אפשר להוציא ממדינת ישראל שטח בשביל שהפלסטינים יקימו מדינה, נצטרך הרבה יותר זמן בשביל לאלץ, בין אם בדרך שכנוע או בדרך אלימה, את האוכלוסייה הישראלית להשלים עם מדינה אחת שלא תהיה כבר מדינה יהודית, שתהיה מדינה משותפת. זאת אומרת, וזה הדבר היחיד שהוא רלוונטי בעיניי, באיזה טמפו אנחנו מדברים. מדברים על הזמן הקצר או על הזמן הארוך. לומר שהאופציה של מדינה פלסטינית, ואני נוטה להסכים עם זה, איננה עומדת על הפרק, ושאנחנו מדברים על מדינה אחת, זה אומר שעברנו מאסטרטגיה קצרת טווח, לאסטרטגיה ארוכה מאוד, מבלי לעשות השוואה, אבל על הדרום אפריקה, או שהרבה יש, אפשר ללמוד מדרום אפריקה, וזה אומר לא רק לשנות סיסמה. אני נזהר מהמילה הזאת, מאבק משותף, גם אם הקרוזים שמצפן תמיד, תמיד הסתיימו בסיסמה הזאת למען מאבק משותף. המושג מניח סימטריה. ואין סימטריה. יש לנו מאבק לאומי פלסטיני עם העליות והמורדות שלו, עם השינוי ההנהגות שלו, ויש לנו בתוך ישראל כוח קיים וכוח פוטנציאלי אנטי-קולוניאלי. והשאלה איך הוא משתלב, איך הוא משלב את מאבקו במאבק כולל יותר של שחרור לאומי פלסטיני, והייתי אומר היום, וככה אנחנו חוזרים למצפן של שנות ה-60 וה-70, בכלל למאבק שחרור ערבי בכלל. הייתי אומר, גם אם זה נשמע קצת מצחיק, הבעיה איננה זכויות העם הפלסטיני. הבעיה, איך במסגרת ההתקדמות של המהפכה הערבית ובתוכה המהפכה הפלסטינית, יוכלו הישראלים לקבל סיכוי לחיות באזור הזה כמיעוט מוכר, איתו מקיימים יחסי דו-קיום בשלום וכיבוד זכויותיהם הקולקטיביות ולא רק האינדיבידואליות. הזכויות של היהודים היו בתפיסה של מצפן נושא שהעסיק הרבה יותר מאשר זכויות הפלסטינים, כי זכויות הפלסטינים היה obvious. זה ברור, ובשבילנו היה ברור גם שהם מנצחים. כי המהפכה הקולוניאלית ניצחה בכל העולם, אין סיבה שהיא לא תנצח פה. הבעיה הייתה להגיד בניצחון הזה, מה יהיה עם הקהילה היהודית, עם קהילה הלאומית היהודית, וזה היה ויכוח אם זה קהילה לאומית או לא. תרמנו הרבה, אני חושב, לעיצוב התפיסה הפלסטינית, ברובה לפחות, בהכרה של יש פה קהילה לאומית, זה לא רק אוסף של אינדיבידואלים, וזה לא מבצר צבאי שהחיילים, אחרי שהם כבר לא יכולים לנצח, עוזבים אנשהו, לפולין, לאירופה, לאמריקה. והתרומה השנייה הייתה להגיד, בוא נחשוב ביחד איך הקהילה הזאת תוכל למצוא את מקומה באזור הזה. מה גם שבשבילנו זה היה ברור שככל שהאלטרנטיבה שמציעה המהפכה הפלסטינית והמהפכה הערבית לאוכלוסייה היהודית בהירה יותר, אמינה יותר, מושכת יותר, היכולת שלנו לנתק
חלקים מהאוכלוסייה היהודית, מהקונצנזוס הציוני, השתפרו.